אוקיי, אז חברים, יש עונה חדשה בפורטנייט, שסוג של בעצם סיזן 5, צ'פטר 1 חזרה, אז אני עומד לעשות עכשיו משחק, ופשוט להראות לכם כאילו מה קורה במשחק, אם זה באמת כמו כל מה שאמרו. וקדימה, בואו נתחיל. אני אדבר איתכם טיפה, ואז פשוט אתם תראו את המשחק בעצם. אז בעצם חזר המתנה הישנה, אתם רואים כאן יש את לוטלד, ריטל רור, איפה שפגם טרור, סולטי, טומטו טאון. אני לא חושב שיש את הבורגר, אבל לא מוצא, אבל הנה אתם רואים טומטו טאון. יש מצב שהקרב הזה יחזור, לא כל כך בטוחים, אבל יש מצב. אז אתם בטח רוצים שאני נחת במקום הזה שזה טילטד טאוורס, אבל מן הסתם כי נחתים פה איזה 500,000 איש, אז עדיף להתרחק, ונראה לי נלחץ בריטל, אוי לא. לא, האמת היא, נראה לי אני נחת באיפה המטאור הזה פגע. אתם רואים שפגע כאן מטאור? זה האירוע, די בטוח שהוא כאילו באותו צ'פטר הוא היה, אבל אני לא יודע אם הוא היה בסיזן 4 או בסוף 5. די בטוח שהוא היה או באמצע 4 או בסוף 4. הוא לא נראה לי היה ב5, כי אתם רואים כבר, כי זה ממש סיזן 5, החזירו את הכל. ואתם רואים כאילו זה כאילו כבר בנו פה משהו, וכאילו התחילו לקיים כאן איזה משהו, אז זה נראה לי, והפאמפ חזר. אין עדיין דאבל פאמפ, אבל בסדר. כאילו הרבה אנשים למשל שמים את הדאבל פאמפ, אבל היו המון כאלה שעברו, אז כאילו יש אולי משהו טוב בזה שהעיפו את זה, כי יש די הרבה אנשים ששמו את זה. וואי, לא מאמין. כמה זמן לא שיחקתי? הרבה זמן לא שיחקתי עם אנשים כזה, עם גרפלר. הרבה זמן, כן, כפי שאתם רואים באמת הכל חזר, גרפלר עם 20 יפה. אוקיי, מישהו יראה עליי. אתם רואים, זה למשל מישהו שהוא צריך להתרחק. נראה לי היהודי. אוקיי. עכשיו בעצם נראה לי אני פשוט אתן לכם ליהנות מהמשחק. בואו נקווה למשחק טוב עם ווין, כאילו, עוד אחד מת. ה-RPG הישן רב. זה באמת הכל חזר. וואו. אלא באמת הכל חזר. בואו נראה פורטנייט דווקא הפתיעו. פספסתי את זה. וואו. אני חייב להגיד אחלה עונה. בוגימון, אבל אני אקח את זה לי על מה. תוצאות סירחון אני ממש טוב איתם, אז לא כזה כדאי. ולכל מי שרוצה לשחק, אני בסוף הסרטון בעצם יראה את השם שלי, וכל מי שרוצה לשחק פשוט תשלחו לי בקשת חברות. או מי שרוצה סייב הרבה נשקים, פשוט לקבל הרבה נשקים, אני אביא לו פול אינבנטורי של 144, אני גם עושה סייב חברים, מי שרוצה. אז מי שרוצה כאילו, הוא גם שישלח לי הזמנה, וזהו. אז לא שדו, אבל אם
שדאו כאילו היה חוזר. יואו, אני לא מאמין, זה חזר. מה זה עגלה? יואו. מי שזוכר את העגלות שלי, תרשמו לערוץ. אוקיי, לא, פישי. מה אתם אומרים, נפגע בו? סתם. אללה אכבר! או חברים, אחד מת. עוד אחד מת. יש הרבה נובים, אני יכול להגיד לכם. או שאני פשוט טוב או שיש הרבה נובים. אולי יהיו גם הרבה הייטרים שכאילו אתה בוט, אתה סתם קובע, אבל מה אכפת לי כאילו? אני עכשיו בסרטון, תגידו מה שאתם רוצים. יש שם יותר טוב ממכם, ופשוט בעיה שלכם להשתפר. איך חזרתי לפה, אלוהים? מה? החבר שלי חרשן, הוא קנה את כל הבטל פאס. סתם, אבל כבר הרוב הגיעו לשם. כאילו, אני עוד לא, אני יחסית יותר נמוך, אבל לא גם אכפת לי להיות יותר גבוה או יותר נמוך. יש כאן איזה מישהו, צריך להזכיר לו את החוקים. בואו נעשה לפיקאקס. זה מה שצריך לעשות לנובי חמור. בוא'נה, אחי, הלו, איה הוא דווקא בחר לרסס אותי בפעם, ובוא'נה, הוא חבר שלי, הוא חבר של גבר, אני כבר ראיתי את זה. מישהו רוצה באמת, מישהו רוצה, אופה. צ'יל. בואו נראה לו מי הגברים כאן. הוא חושב שהוא גבר, אבל לא מבין שהוא לא. גם ברח כנראה. מאיפה הוא? לא דקה. איפה הוא? לא, הוא נראה לי ברח, אבל... ברח? לא, הוא לא ברח. מה הוא עושה? לא, תקשיבו, הבן אדם פשוט בוט. הבן אדם היה טיפה לגים. בוא'נה, תקשיבו, אם לכל מי שהרגתם כאן אין איל אחד אפילו, אני באמת אתבייס. אין, אנשים כבר לא מחזיקים מילים. וואלה, תקשיבו, חבר שלי כאילו עדיין מחכה איתי בלובי. אבל מה אתם אומרים על ה-RPG? לא, עוד גרפלר. לא, מבזבז עכשיו פניות. וואלה, מה? תראו. אוקיי. כאילו גרפלר הם יותר יריות, לא? כאילו, בקרייטים, אתם זוכרים, היה כל גרפלר, כאילו היה עם אינסוף. מי שלא מבין, זה גם סוג של בן אדם שלא כזה מבין, נראה לי בפורטנייט. אוי לא, שיט, אוי לא, הוא הצליח לברוח, חושב. שיט, הוא ברח לי.
רק. הנה. עכשיו הוא הצליח לברוח. יש לו כמה. טוב, דקה. שיט. צ'אט, זה לא אמסיסט, זה לא אמסיסט חברים. אוי, לא, אני מתלוק. אבל אחי, ירת לי את כל הבית, אתה והריסוסים שלך. ולוט שהוא לא מעניין אותי. טוב, דקה, אולי יש איזה משהו לקחת. בוש, אולי יש משהו אחר. אילים, יאללה, בוא ניקח אילים, מה אכפת לי. פחות מתחבר לבוש הזה, לא יודע. די, אני לא יכולה אבל לעשות משפט בלי שלא יתקפו אותי. ואתם מבינים, גם אחרי זה הם בורחים עוד. די להיות נובים אבל במשחק הזה. מה אני ניסה לעשות עכשיו? איפה? אוקיי, וואו. עכשיו הוא עזב. בוא נתן את ה-RPG. בוא נתן את ה-RPG. יופי איתנו. עכשיו איפה מי שאנחנו אמורים לעשות לו אללה אכבר. אללה אכבר! אחי שאגר. וואלה, זה היה אחד היפים. אני שואל... וואלה, בא לי להחליף לטקטיקל, אבל לא יודע, כאילו... אני ממש אוהב טקטיקל באמת, אבל... כאילו, אני מרגיש עכשיו עם הפאמפ, לא יודע, מרגיש יותר טוב עכשיו עם הפאמפ. בוא נראה אם יש דאבל פאמפ, נראה לי העיפו את זה, כמו שאמרתי. העיפו. אוקיי. בעצם שם יש יריות. אנשים... לא, זה נראה לי בניות שלי שם? לא, אני באתי מפה, אתה לא יודע. אוקיי חברים, אתם חושבים שאני אדפוק את המין הראשון שלי בעונה הזאת? אם כן תכתבו לי, אם לא... בואו תראו, 11 אנשים, 11... אתם לא כזה יכולים לראות, אבל בקיצר אני על 11 אנשים, 11 קילים ו11 כאילו... אני 11. כאילו, וגם כמה קילים ביחד עשיתם בסך הכל, לא יודע למה זה גם מופיע בסולו, אבל בסך הכל 11. וואלה, 11 קילים יפה נראה לי סבבה. ממש שכן, אומייגאד. אני לא יודע אם... לא ראיתי שמישהו.
אני לא יודע אם זה המקום הזה, לא, זה לא זה, הייתי בטוח זה המקום הזה שסייקניק ניצח לו עם 0 קילים. וואו, צ'יל. אוי, לא אחי. אוקיי, צ'אט. אמנם לא ניצחנו, אבל זה נראה לי המשחק יחסית טוב. וזהו, אז בעצם מי שרוצה, בואו עכשיו אני פשוט אראה לכם את השם שלי. וואלה, אני חושב שהיה משחק טוב, אבל לא יודע. מה שאתם חושבים, שאר חברים, מי שרוצה, זה השם, קחו לכם כמה שניות טוב. מי שרוצה לשחק איתי, שייתן סאב ולייק, ויאללה ביי.